יש לי הערכה רבה לשני הרמטכ"לים, גם לשאול מופז וגם לאשכנזי. אני מוכרח לומר לכם דבר פשוט. לא טוב חוק הנוגע לגופו של אדם ולא לגופו של עניין. יש חוק, והחוק הזה קיים. אם רוצים לשנות אותו לגבי אדם מסוים ולגביו לקצר את התקופה, ולאחר מכן אותו איש אשר מגיש את הצעת חוק לקצר תקופה לגבי איש מסוים יגיש בקשה להאריך תקופה לגבי איש אחר, לא דבר לא טוב מבחינת החוקה הבלתי כתובה של מדינת ישראל.